ימין אדם. מה נשמע, דביר? קטעתי אותך באמצע שהתחלת להגיד משפט. כן. טוב, אז זה הפיילוט שלנו בעצם, של הפודקאסט. כן. שקוראים לו מוסר השכל. אנחנו בעצם ניקח סיפורים או לא יודע מה, וננסה להפיק במוסר השכל. אתה יודע, מוסר השכל זה המילים הראשונות שכל ילד בגן, כל ילד דתי לומד. שיש מוסר השכל לדברים שלו, משהו כזה, לא ככה. כן, כל ילד מכיר את זה עכשיו. מה המוסר, המורה בבית ספר, מה המוסר השכל שאנחנו לומדים מהשיעור, כמובן. אז אנחנו ננסה למצוא את מוסר ההשכל של כל מיני סיפורים. אז מה הסיפור שלנו היום? אז אני חיפשתי וחשבתי שזה צריך להיות, בכל זאת זה צריך להיות משהו שמתאים לתקופה שאנחנו נמצאים בתקופה הזויה הזאת. של מלחמה, וראיתי משהו ברשתות, במדיה, שמאוד מעניין, של קוראים לזה מחאת המילואימניקים, שבמחאה הזאת הם בעצם אומרים לכל הפוליטיקאים, לכל אנשי התקשורת, שאם אין להם משהו מאחד לומר, סתמו את הפה. זאת המחאה, הם רוצים להישאר מאוחדים בעצם. שלא יהיה פילוג. שלא יהיה פילוג בעם. איך נוציא מזה מוסר השכל? אין לי מושג, אבל לא אנחנו ננסה. אנחנו גם נצליח. אולי. אני חושב שזו מחאה מאוד מעניינת, כאילו, דבר שזה מחאה מאוד חשובה, אני חושב, כאילו, אחרי שנה של בחירות וכל הדברים האלה. מעין שסע בעם כזה. בדיוק, לא מעין, שסע בעם, כאילו זה. אני חושב שזו מחאה שכאילו מי שהיה צריך באמת להרים את הכפפה בשביל לדחוף אותה קדימה. בדיוק, זו מחאה שמאוד חשובה, כאילו, זה מעניין, כי היה מושג כזה בעבר שקראו לו צבא, או כאילו שהצבא הוא נחשב כור ההיתוך הישראלי. כאילו שכל האנשים מכל הסוגים, ואני חייב לומר שאני באופן אישי כזה, בשנים האחרונות, קצת התחלתי לפקפק בזה, כאילו. צבא העם זה לא באמת כור היתוך, זה לא באמת, זה לא שבאמת אתה עכשיו נמצא עם האנשים מכל המגזרים השונים, בסופו של דבר בין איש ימצא עם בין אישים אחרים, וחילונים ימצא עם חילונים אחרים. והמחאה הזאת כאילו מראה כאילו מאירה את עיניי בצורה מסוימת, או עושה לי, גורם לי להבין זה באמת כור היתוך, זה באמת כאילו ממש יש אנשים מכל אתה בטח גם מכיר חבר'ה שמשרתים בצה"ל ומספרים סיפורים על נכון, כעיקרון ביום יום אנחנו בעבודה לנו, מי שעובד אז עובד עם ימני לצד שמאלני, יש מקומות, כאילו אני מניח שהרוב זה כאילו לא הרוב, חלק לפחות זה כאילו, אבל לפחות עכשיו במלחמה זה משהו שבאמת כאילו התעורר, כאילו שימני ושמאלני שיחד, בדיוק, יחד ננצח כמובן, ביחד ננצח, יחד ננצח, ואז הפרסומת היא לכיסאות צועק או משהו. תקנו את הכיסאות שלנו, כי רק יחד ננצח. היום לכל בית יש 100 כיסאות, לא יודע למה, בשביל סתם שיהיה צריך, ביחד ננצח. אז המחאה הזאת מאוד מעניינת, זה אשכרה מהשטח, כאילו. המחאה הזאת באה ממילואימניקים, איזה 3 מילואימניקים, אם אני לא טועה, אני יכול לבדוק, שמהשטח, הם הגיעו לשטחי כינוס, הם נלחמו עם כל החבר'ה שלהם, הרי התקשורת באמת יש בה משהו שהוא הרבה פעמים הוא נורא או חד צדדי או נורא מבלבל ונורא מראה איזושהי תמונת מצב מסוימת מאוד. הרי. נכון. והם באים מהשטח, ממה שקורה באמת, והם מביאים קול של, כמובן שגם הקול שהם מביאים הוא מושפע מהם בעצם. כן. אבל הם מביאים איזושהי תמונת מראה של מה קורה בשטח באמת, איך הם הרי מעין קו החזית שלנו, הלחימה עצמה, אז מה קו החזית שלנו נראה? מעניין מה שאתה אומר. למה? כי באמת החדשות הן כאילו, גם כשאין מלחמה, כאילו, הם הקו הראשון, כאילו, מה קורה בשטח, כאילו, תכלס, כאילו, כל אחד יושב בבית שלו. צופה בחדשות, לא יודע, כל אחד במה שמעניין אותו, הוא 11 או 12, 13, לא יודע, כל אחד בערוץ חדשות שלו.
ובסוף כאילו, מה שקורה בחדשות זה מה שקורה. היה אירוע, לא יודע, בתל אביב. מה שראית בחדשות, אז מבחינתך זה מה שקרה. נכון, מה קרה באמת זה כאילו כן, אז באמת, יש את האמרה הזאת, התשקורת, שאומרים שאנשים לא מאמינים לחדשות ובכל זאת רואים, אבל כאילו באמת יש את הצדק של העניין של מה שאני רואה בחדשות, זה מה שקורה מבחינתי, כי רוב האנשים לא התאמצו בשביל לחקור על מה שקורה באמת. והמסר הזה של המילואימניקים שאומרים לפוליטיקאים, במצב הזה אנחנו לא רוצים שתגידו עכשיו דברים שמפלגים אותנו, אנחנו לא רוצים שתציגו חזות של שיסוע, של חילוק. אנחנו לא רוצים שתציגו את מה שבאמת קורה, שזה ייחוד, שזה... לא סתם יש את הסיסמה הזאת יחד ננצח. ואנחנו רוצים, ומה שהם אומרים בעצם, אנחנו לא מוכנים שבמצב כזה, מה שיהיה בחדשות, מה שכל בן אדם פרטי שרואה בבית שלו, מה שהוא יראה זה בעצם, זה הצגה מוטעת של המציאות, שעדיין, שמראים פילוג. אנחנו רוצים שתראו שאנחנו ביחד בסך הכל, אנחנו לא רוצים שתפלגו עוד, אם צריך להסביר זה נכון. נכון, באמת, לענות אותי גם הסברת את זה נכון, מפורט, על כל חלקיו של הדבר, כאילו, באמת כאילו אחרי שנה שלמה של בחירות, כמה היו? 4 מערכות בחירות? משהו כזה, 3, אף אחד לא זוכר כבר באיזשהו שלב כאילו תספר את הראשון, את ה-1, 2, כבר בשלישית, כבר לא יודע, בשלישי, אני לך כבר מושג איפה אתה, אז אחרי שנה שלמה של בחירות, אלו אחרות, פעם ההוא למעלה, ימין, שמאל, מרכז, לא יודע, כל אחד כאילו פתאום מגיעה המלחמה הזאת, אחרי השנה הזאת, והפגנות וזה, פתאום אתה לא רואה כל כך הפגנות כאילו ברחוב וזה, כאילו פתאום אתה רואה את אותם הפגנות, איזשהו מרכז תמיכה של בגדים לחיילים, לא יודע, כאילו... איפה שהיה הפגנות עכשיו יש כל מיני מקומות שתורמים לחיילים או למפונים, מעין מציאות הזויה כזאת, שבתוך המציאות הזאת פשוט נטשנו את כל המחלוקות. נכון, זה באמת מעניין, כאילו ב7 באוקטובר בשמחת תורה, כאילו הם באו עיקו, והיה ברור לכולם בשנייה שעם ישראל חי, לא היה שאלה כזה של אתה ימני או השמאלי, ברור שעם ישראל חי, ברור שעכשיו צריכים אותנו. השאלה שלי איפה זה היה לפני, כאילו מה היה לפני, כאילו איפה זה היה לפני ה7 באוקטובר, איפה זה היה? זה כל מה שאתה מכיר, גם יש את העניין, ברור שלעם ישראל חי, ופתאום גם אתה הרבה יותר שם דגש על כל מיני סיפורי גבורה, על כל מיני, אתה שם דגש הרבה יותר על אנשים שעוזרים אחד לשני, אתה שם דגש פתאום הרבה יותר על הטוב שקורה מסביבך. אני חושב שזה לא מובן מאליו, שפתאום האנשים שמים דגש על מה שטוב שקורה מסביבם. על הסיפורי גבורה, זה דברים ששמים עליהם דגש. של העניין של עם ישראל חי. כן, באמת, כאילו, זה כאילו, אין פה שאלה, היום תראה את כולם, כולל כולם, כאילו תראה את החרדים, את הציונות דתית, את החילונים, כאילו כל אחד, כאילו, זה ברור שזה, הלוגו של הימים האלו זה עם ישראל חי, כאילו, ישראל חי ויחד ננצח. עכשיו נגיד, אחרי שחפרנו על כל זה, על כל העניין של באמת, שפתאום שמים לב לכל הדברים האלה, שבלי שאלה בכלל, כמו שאמרת, ישר עם ישראל חי, מה אפשר ללמוד מזה? מה המוסר השכל, דינג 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 דינג, של כל הסיפורים האלה, שהמחאה הזאת של סתימות הפה, שרוצים שכל הזמן רק להיות ביחד וזה, מה... כמו שאמרת, איפה... מה, זה לא היה לפני, מה... מאיפה זה הגיע? וואו, אני חושב באמת שכאילו, שהמוסר השכל של כאילו יש כל כך הרבה דברים... נכון, מן הסתם, אבל אנחנו לא יכולים לנסות להתמקד במשהו אחד.
אני חושב להתמקד במשהו אחד, להתמקד בטוב דווקא, כאילו לא להגיד שכאילו, למה, רגע, מה, אתה שמאלני, אתה ימני, אז כאילו מה, כאילו למה שאני אהיה קשור אליך באיזשהו אופן? אני חושב בעצם זה שכאילו, כל אחד מסתכל על הטוב שבצד השני, רגע, מה, אתה ימני, אז רגע, מה אתה אומר, מה קורה, כאילו מה, בוא נבל ביחד, אני חושב שעצם זה שאתה מסתכל על החיוניות, על היום יש כל כך הרבה עובדים חיוניים, אז כל אחד הוא עובד חיוני היום, כאילו, לא משנה אם זה צבא, אם זה משטרה, אם זה יכול להיות אח, אחות, רופא, הכל, כאילו, מכבי אש, היום כל כך, כאילו, כולם עובדים חיוניים, פה לדעת חדשה, אז כאילו, כל אחד גם, כאילו, עובד חיוני, כל שני, להסתכל בחיוניות של האדם. בדיוק. של האדם השני. כאילו, זה נותן לך, פתאום, זה נותן לך להסתכל על האדם אחר, שהוא גם אחי. אנחנו, שלפני זה, לא לכולם זה היה ברור, של אתה אח שלי. נכון. שאנחנו ביחד בסירה הזאת. וזה נורא מעניין. אז איך אנחנו ממשיכים מפה, עמינדה? איך אני לומד מזה משהו לחיים אמיתיים שלי? אולי תסתמו את הפה. שאלה טובה. אולי צריך לסתום את הפה יותר? אם הוא כל אחד באמת, וואו. אני חושב דבר ראשון באמת, כל אחד פשוט שלא התעסק בלמה הוא באמת מבחינה, כאילו דבר מבחינה פוליטית, לא לדבר על ימני, שמאלי, או ככה, זה פה, פחות מה שנקרא, בוא נגיד פחות שקר כזה, פחות להגיד מה, בגלל שהוא ימני אני לא מדבר איתו, בגלל שהוא שמאלי אז אני לא רוצה שיהיה איתי באותו מקום, אלא להפך, יותר להגיד בסדר, אז אם הוא ככה, אז לא להגיד עלינו את השקר על הבן אדם השני, אלא להפך, בוא נדבר איתו, לשאול רגע מה קורה איתו, מי הוא, מה הוא, מה... אז אני אגיד לך, אני אסבך את זה פה באיש, סתם. אבל הוא לא חושב כמוני. הוא לא חושב כמוני, ואתה יודע מה, יש מצב שהוא גם כנראה לא יחשוב כמוני אם אני אדבר איתו יותר. מה יצא מהחברות הזאת? אולי הוא ישפיע עליי לרעה. אני אגיד לך משהו, לי לא ידוע, דבר ראשון לי לא ידוע על בן אדם שמת מזה שדיברו יותר מדי. הדיברות, גם אני ואתה מדברים, זה בסדר, כאילו... נכון, אבל אני יכול להבין למה בן אדם יהיה לו נורא קשה עם זה, כאילו, אולי זה ישפיע עליי לרעה, אולי זה... אז בואו ננסה להבין, למה זה טוב לדבר, למה זה טוב המסר הזה? למה זה טוב המסר הזה של אנחנו צריכים עכשיו להיות מאוחדים? מה זה מועיל? אני רוצה גם, חוץ מזה שאני רוצה להיות מאוחדים, אני רוצה לנצח את החמאס, אני רוצה שאני לא יודע, אני רוצה שהמשפחות של החטופים יחזרו. מה זה עוזר בפועל לזה שאנחנו נהיה מאוחדים עכשיו? לא ראשון, עצם זה שכאילו, יש את זה תמיד כאילו, אני זוכר תמיד גם כשאתה ילד ועשו לנו בפעולות, וגם כאילו, אני זוכר שהייתי עושה זה הרבה לחניכים בפעולות, כאילו לוקחים קיסמים, כאילו קיסמים, כאילו שיפולים כאלה עורכים, ואז נותנים לחניך אחד שיפול אחד, ואומרים לו תשבור את זה, ואז ככה מעלים זה, וכתוב מגיעים לאיזושהי קבוצה של מקלות, וזה, הם אומרים לחניך כך תשבור את זה, הוא מנסה ככה, כולם אומרים יאללה בוא ננסה רגע לשבור את זה, אף אחד לא מצליח, אין סיכוי שתחיו, רק אם תבוא עם איזה, לא יודע, עם מסור חשמלי וככה תתחיל, אולי אל תצליח, אבל גם זה, כאילו. אבל אני חושב כאילו שדבר ראשון, כאילו אם נהיה מאוחדים, דבר ראשון אם נהיה מאוחדים, עד כמה שינסו לשבור אותנו, אז כאילו לא יצליחו. עד עכשיו שהיינו כאילו בפילוג הזה של ההפגנות, ימין, שמאל, זה, פה, שם, כאילו הצליחו לשבור אותנו, כי כל אחד היה בעצם בבועה שלו. בדיוק, בבועה שלו, באזור הנוחות שלו, מה, אני שמאלני, אז אני די, אני ימני, אז לא... מה שלי את העניין עם השני, אז הצליחו באמת לשבור אותנו, גם ראינו מה קרה באמת בסוף אני לא חושב שזה... לא. אי אפשר להגיד שזה סיבה. כן, זה לא סיבה, ברור, אבל כאילו,
אני חושב בעצם זה כאילו כאילו כל אחד היה באזור הנוחות שלו, זה פגע בנו באמת, אני חושב גם, לא רק בזה, כאילו, אני חושב בצורה קשה מאוד, פוגע בכל אחד בעצם. אני חושב כאילו שבסוף דבר ראשון, אם כאילו באמת כל אחד יהיה, כי אם יהיה כאילו, על עצם הדיבור הזה, אז באמת, אף אחד לא כאילו לא יכול עלינו, כי מה שאני אומר, טובים השניים מן האחד, וטובים השלושה עוד יותר. אני חושב שחוץ מזה גם, באמת, להיות ביחד, זה לא אומר שעכשיו אנחנו צריכים כולנו להיות אותו דבר, זה משהו שחשוב. זה שאנחנו ביחד, זה לא אומר שאני מסכים עם כל אחד על כל דעה שלו. זה שאני אח של מישהו לא אומר שאני מסכים איתו כל הזמן. זאת אומרת, המאוחדות הזאת, האחדות הזאת, היא לא אחדות שיטתית של כל אחד, של כולנו אותו דבר. אנחנו לא, ואנחנו צריכים להכיר בזה. אבל אנחנו כן ביחד, אנחנו כן נובעים מאיזשהו מקור אחד. זאת אומרת, האחדות הזאת לא צריכה להסתיים בכולנו יחד, כי כולנו בני אדם, כולנו אותו דבר. אנחנו לא אותו דבר, וכאילו אנחנו נהיה חייבים להתייחס למה שמפלג בינינו. אי אפשר להתעלם ממנו. אני זוכר שבאמת פעם כאילו אמרו לי, אמרו לי איזשהו משפט כזה, הקדוש ברוך הוא ברא פרצופים דומים ודעות שונות. זאת אומרת, הוא היה צריך לברוא דעות דומות, אבל פרצופים שונים, או משהו כזה. זאת אומרת, היום אתה יכול לראות אחים זהים מאוד, כאילו אנשים מאוד דומים, תמיד אתה פוגש מישהו ברחוב, אתה מזכיר לי מישהו... זאת אומרת מה, הקדוש ברוך הוא, למה לא ברא את שכולם יהיו שונים, ואז נוכל להבדיל. בדיוק. והדעות נוכל להסכים אחד עם השני. אבל אני חושב בעצם זה שכאילו, אנחנו כאילו, לכל אחד יש דעה שונה, כאילו בעצם זה שאנחנו לא מסכימים אחד עם השני, זה נותן לנו איזשהו אפשרות דווקא כן כאילו להתקיים, דווקא כן כאילו, בעצם זה שאנחנו לא מסכימים על משהו, זה יכול לברוא משהו הרבה יותר גדול. זה יכול לקדם אותם. לקדם, כן. זה בעצם, אם כולנו היינו מסכימים על אותו דבר, אז לא היינו מתקדמים קדימה. נכון. אבל אם כולנו, קודם כל, אם כולנו, כמו שאמרתי, אם כולנו היינו מסכימים על אותו דבר, אז היינו מתקדמים קדימה. אבל גם אם כל אחד היה אומר משהו שונה, ולא מסכים לדבר אחד עם השני, גם אז היינו מתקדמים קדימה. כן, צריך למצוא בעצם את האיזון הזה באמצע. כן, אם מי שהמציא את הגלגל, לא היה מוכן להקשיב למי שהמציא את הנערף קופסה, בחיים לא הייתה נוצרת מריצה, כי מי שהמציא את הגלגל היה כולו מלא שקרים. חיבור מושלם. אם אני רק אתקרב אליו, הגלגלים שלו פשוט יישברו, הוא יוחז את הגלגלים וחס ושלום. ומי שהחלק עושה, הוא יוצא להגיע לי פינות פה. לא מעגלים פינות. לא מעגלים פינות, ואז אין התקדמות אם אין שיתוף פעולה. שיתוף פעולה לא אומר שאנחנו כולנו אותו דבר, מה שאני חושב צריך להיות גם מה שאתה חושב. אבל זה אומר שאנחנו מוצאים, איפה אנחנו יכולים להשתלב ביחד, איפה אנחנו מוצאים את הנקודות שאתה עוזר לי איתן ואני עוזר לך איתן. יש מקום לכולם באותו מריצה. יש מקום לכולם באותו מריצה, חשוב מאוד. יפה. גם שני האנשים יכולים להיכנס ביחד באותו מקום. אז אמינדב. כן, זה אני. מה המוסר השכל שלנו? מוסר השכל דבר אחד, דבר ראשון, צריך גלגל וקופסה בשביל מריצה. חסר גלגל, אני גלגל. אם אין גלגל, אני גלגל. מאוד חשוב המסר הזה של להיות מאוחדים. זה באמת חשוב גם שהתקשורת הזאת תדבוק יותר במסר הזה, גם שהפוליטיקאים שלנו ידבקו במסר הזה, בגלל שהאחדות הזאת היא לא אחדות של כולנו אותו דבר, אלא אחדות של אנחנו מתקדמים ביחד, ורק ביחד אנחנו יכולים להתקדם למקומות הרבה יותר רחוקים מאשר אם היינו לבד. נכון, כמו
הדוגמה שהבאנו קודם עם המקלות. גם עם הריצה, אבל עם המקלות. עם המקלות, כן. שאנחנו... הרי מקל אחד לא יכול להחזיק פרגולה. נכון. צריך 4 מקלות. צריך עמוד גם בשביל... צריך עמוד זה משהו הרבה יותר רגיל. צריך הרבה מקלות בשביל לעשות... בקיצור, כשאנחנו ביחד, אנחנו פשוט יכולים להתקדם ככה. כן, גם מה שאנחנו אומרים בשרים בחנוכה, נכון? כל אחד הוא אור קטן, וכולנו אור איתן. אז כאילו, כל אחד הוא אור קטן, כן? כל אחד הוא... אבל כשאנחנו ביחד, כשאנחנו אחד עם השני, זמן השני, אז אנחנו כולנו אור איתן, אור גדול כזה, אור ענק, שכמה חושך שירצו לא יוכלו לכבות את ה... לא יוכלו לכבות את האש. אתה תצטרך רק לעשות פוק כדי לכבות את הענה, אבל חושך, אז בכלל לא יכול לכבות אותנו. וכמובן, שלא נשכח, שביחד ננצח. שביחד ננצח, כמובן. טוב, זה הפיילוט מעניין. ספרו לנו בתגובות, סתם. תגובות, תגידו לנו, יש תגובות בספוטיפיי. כן. כן, יש לנו משהו כזה. טוב, תגידו לנו מה חשבתם, מה אנחנו יכולים להשתפר. נתראה בפעם הבאה, נראה לי. כן, בפעם הבאה.